שבעה קילומטרים ממסעדות השף של תל אביב, סצנת מאכלי העדות ששמה את אור יהודה על המפה, פורצת את גבולות האזור ומעוררת עניין של חובבי אוכל מכל רחבי הארץ. זו עיר חמימה, יש לה תכונה של חמימות, שכולם מכירים את כולם. זה כמו משפחה של 40 אלף איש משפחה. אנטבה, טורקי, חזי קבב ועבדאללה הם רק מעט מהשמות המוכרים, אז יצאנו להבין איך הפכה אור יהודה את המטבח המשפחתי למעצמה קולינרית. היה לי ולאבא שלי פיוק. היה החלק הקטן הזה. אז אמר לי, חזי, אני רעב. וואלה, יש לי מנגל קטן בבית. ונביא איזה קילו קבב, נעשה אותו ונאכל. אחד הסלבים המקומיים הוא חזי, הידוע בכינויו חזי קבב. בכל יום הוא הופך על הגריל כ-40 קילו של קציצות ממקרות. עבר איזה בחור, אומר לי, תגיד, מוכרים פה קבב? אמרתי לו, כן. פה הבנת שזה מה שאתה צריך לעשות. כן. סמי לא אוכל קבב באף מקום, רק אצל חזי. אני שמה לך עכשיו 5 שיפודי קבב. אתה מזהה את השיפוד של חזי? כן. המשפחה של חזי הביאה לאור יהודה מתכון עתיק ששרד יותר מ-100 שנה בעיראק. אם הוא שרד כל כך הרבה זמן, אז כנראה שמשהו בטיבול ובכמות השומן עובד באופן מדויק. שמתי כל החומרים שצריך לשים, פלפל, מלח, בצל. אני מתחיל לערבב את הקבב. אנחנו חותכים את הבשר פה, טוחנים אותו, מערבבים וישר. אין מקררים ולא כלום. למה אתה עושה את זה בעצם על כיסא? אני מערבב כמו שאני רוצה, לא כמו שהקבב רוצה. אחרי אותם כמו חיילים מסודרים, זה אותו שטנץ, זה יוצא לנו. הוא תופס את הצבע שלו, תופכת אותו, מבושל, את מוציאה. האישה מיוחדת, אולי התבלון. ואם הייתי אומרת לך שיש רק מלח פלפל? לא, זה לא מלח פלפל, ואני קצת מעורה בעסקי הבשר. אין לנו מסעדה יפה, אני לא מוכר מסעדה, אני מוכר אוכל. מי שבא לפה יודע מה אוכל. חוויית טעם אתה אוכל. היו עליקי, חוויית טעם. שונים שהתיישבו באור יהודה. מה זה מי הראשונים? הוא הראשונים. הראשונים, הראשונים, הראשונים. היו שואלים פה וכמה טורקים. אמרתם אור יהודה, אמרתם הטורקי. אהלן שעיה. אביו של שעיה זכה לכינוי לפני 67 שנים. מאז הקריאיטיב הפשוט הזה, ישר מחבר אותנו לדונר קבאבה המפורסם שליד כיכר טקסים באיסטנבול. זה שווארמה, שווארמה של הודו. אני מקפיד שזה יהיה מזכר ואך ורק מזכר. משום שהזכר אסיפי והוא רך מסריף. השומן ניגר ותמיד משמן אותה ונותן לה את הטעם. זה מנצח. תראה, אני לא יודעת מה הטעם של הנקבה, אבל הזכר מעולה. זה הקבב הטורקי שנוסח הזמיר. הוא מטובל בפלפל שחור, מלח, שומן בקר. בדיוק 17%. מי שרוצה לעשות בבית, 17% שומן. מדויק. מדויק. הטיבול הזה עשה אבי ב-52. ואולי זה הקסם של מסעדות הפועלים באור יהודה, מתכונים עתיקים שעברו במשפחה במשך שנים, והצליחו להישאר צנועים גם על הצלחת, אבל גם בכיס. תושבי האזור, כמו קריית אונו וסביון, גילו את המסעדות עם התפריט הפשוט, הטעים, ולא לשלם את המחירים הגבוהים של תל אביב. תביא חומוס, שים פטריזיליה, שים פלפל אדום עליו. עבדאללה, ספר לי איך הכל התחיל. סאווי אין את החבץ, סאווי אין את החבץ, חליח את לך. רגע, אתם מדברים, אתם מדברים עם הנכדים שלך עיראקית? כן, בטח. והם מדברים, הם מבינים הכל? כולם, הכל. את הריאיון עם עבדאללה מעבדאללה גריל בר, קטענו בעקבות ריחות הקובה שיצאו מהמטבח. זה הבת שלי, עושה כל קובות. זה מקום של העיראקים. אוקיי. שזה דורי דורות. כן. נסחת לאבא, לאמא, לנכדה. וקובה אורז, הכנתי בבוקר. אתה פעם היית מכין קובה? לא. אוקיי. חשבתי ש... רק אני יודע איך מכינים. אתה נראה לי יודע לאכול. הכל לפי העין, הכל לפי העין. קצת גוז מוסקת, קצת פלפל שחור. גוז מוסקת אתה מכניס לתקופי הבשר? בטח, כן. למה? מה זה נותן? נותן ריח טוב, ולאדם אוכל. מה זה? מה יש לנו פה? זה
זה הקבב, זה הסיר שמוכנים. זה בשר לכמה זמן הוא מחזיק? ביום אחד. אדם שרצה נעליים, לא ידע איפה הוא קונה, אבל הוא אמר, אני הולך לרחוב נווה שאנן. אז לאט לאט שנוצרו פה עוד מסעדות, אז היו מגיעים לכאן, קודם כל לאור יהודה. אחר כך מוכרים מסעדה.